אנחנו עושים פה בעמוד 79, מספר, סעיף 9, מי שאינו מצוי בביתו, אדם שאין מדליקים בביתו, והוא נמצא במקום שאין בית, הוא נמצא בדרך, יש שם אדם כזה חתום מהדלקה, כך כותב בספר מקרא קודש, כי כל החיוב היה על בית, יש מחייבים. למעשה ראוי שידליק ולא יברך, כשיראה נרות של דקוק הלכתם יברך עליהם בדינה רואה. למשל חייל שנמצא במחסום, ויכול להדליק נרות, אבל זה לא בית, אז לפי הרב פרנק לא מדליקים. בשו"ת חכם צבי כותב מפורש שאין הדלקת נרות חובת האיש, אלא חובת הבית. לכן לדעתו, גם קטן יכול, ושהגיע לחינוך, יכול לצאת שם בין הבית בגדתו, מה שאין כמגילה. קצת יש לדייק גם בלשון אביר הלכה, שכותב, ועיקר החיוב מונח על הבית. משמע, שעיקר החיוב מונח על הבית. אמנם אפשר לפרש שיש גם חיוב בלי בית, רק עיקר חיוב, אבל אפשר גם לפרש שבלי בית אין חיוב. לכך מדייקים מהתוספות, מרש"י, שהם אומרים שהם מדליקים בספינה, הם רוצים להגיד מה הכוונה, למה הם מדליקים בספינה, משום שאין זה בית. אבל אחרים רוצים לטעון שזה הכוונה לא מתאים להדליק בספינה, כי שם אי אפשר, זה יראו איך יכבה את זה. אבל מתח הפשטות העניין, מה ההתרשמות הפשוטה מהתוספות בסוכה, במרש"י שבת חול בעת, שזה לא בית, לכן אין הדלקה. זה לא בגלל שאי אפשר טכנית להדליק. יהושע כותב, עיקר המצווה אלא בסמוך לרשות הרבים שמשום פרסום הניסה, משום מה הטילו כאילו חובת הבית, עוד פעם, לשון כאילו חובת הבית. אבל פשוט מרשם גם כן אפשר לומר את זה, נוסע ברכבת, זה אומר ככה, מי שנוסע ברכבת צריך להדליק נרות חנוכה שם, בגלל שהוא שילם עבור הכרטיס כאילו שכר את המקום, הרי זה כביתו. עוד פעם. עכשיו כך, אם נגיד שזה חיוב של בית, אז זה קצת בעיה להבין את ההיגיון שבדבר, למה שני אנשים שגרים באותו בית וכל אחד עצמאי לא אוכלים ביחד? למה כל אחד יש חיוב בפני עצמו? למה זה לא חיוב מזוזה שהם קברו אותם בבית לפני כל שבי הבית? רואים מכאן שיש שני חיובים, יש גם על הבית וגם על האדם. כן, ויש אומרים, לעומת זאת, מה שאמרנו שעיקר החיוב זה על הבית. זאת אומרת שמי בלי בית לא צריך להדליק. מה שאמרנו, חייל שנמצא במחסום בליל חנוכה לא יצטרך להדליק. לעומת האמור, יש סורים שיש חיוב על האדם להדליק גם שאין לו בית. רבח שכתב, המצווה מוטלת על גוף האדם. לדברי רש"י שאמרנו קודם, הם רוצים לפרש שאין טכנית, אפשרות טכנית להדליק בספינה. בספר חובת הדר רצה להגיד ששני הדברים קיימים. שיש שני חיובים בדקנר, חיוב על האדם גם לא בית וחיוב על הבית, אבל גם לפי דבריו, אם הדליק עליו בביתו, נפטר מהחיוב המוטל על גופו. עכשיו ככה, מה זה בית? מה נקרא בית? אם אדם נמצא בבודקה של השומר, בפתח מחנה צבאי או בודקה של השומר, זה בודקה, זה לא בית. או מקומות שאדם שומר על אתרי בנייה, יש לו בודקה קטנה, ושם הוא עומד ושומר. מה זה נקרא בית? אז לכאורה, ככה אני מבין את המקרה הקודש של הרב יוסף הכהן בספר של הבערות שלו על הרב פרנק, הוא רוצה להגיד, כל מקום מקורה ומוגן מרוח וגשם, אפילו ששטחו קטן. לכן רכבת, אונייה, קרון מגורים, לפי ארוך השולחן גם עגלה ואוטובוס, מטוס, וכן באוהל גדול ובועד סיירים, רק אוהל לסיירים צריך עיון, זה בכלל לא במבנה של בית. שוחות פתוחות, גם לפי שיטה זאת לא מדליקים. עכשיו, דיני שליח. האדם שנתבקש להדליק עבור חברו, אדם לא נמצא בבית, הוא נצטרך להיות ונמצא במקום אחר, אז מה הוא עושה? מבקש מהשכן שידליק עבורו בבית שלו. עכשיו ככה, אם בעל הבית מצוי בבית, אז השליח מברך את כל הברכות, או לא בעל הבית נביתו יצוי חובתם בברכות. או שבעל הבית יברך והשליח ידליק. וכשאין בני הבית מצויים בבית, יברך השנייה רק להדליק. יש אומרים שבמקרה כזה יברך על הדלקת נר חנוכה, לא להדליק נר חנוכה, כי זה לא חיובו שלו, אלא על המצווה כשל עצמה.
עכשיו ככה, דעת אחד מגדולי הוריו בירושלים, וזה מאוד הגיוני מה שאומר, שהדלקה על ידי שליח אינה שייכת אלא אם מדליקים בחוץ, בחלון או בפתח הבית. אבל אם מדליקים בפנים, אין שייך להדליק כשאין איש מאנשי הבית החיים בהדלקה. עכשיו יש עוד שאלה. ברגע שאדם עשה שליח להדליק, אם השליח מותר לו לאכול, כי אסור לאכול לפני הדלקת הנר, אבל זה לא חיוב שלו, זה חיוב רק בתור שליחות. אם רשאי לאכול, זה לא ברור מספיק שם. יש מי שאומר שאסור לו לאכול כמה שמותן את המצווה. אבל למעשה, אלה שהולכים להדליק במקומות אחרים, להגיד להקל כמו אלה שקוראים מגילה או תוקעים בשופר לחולה, מקינים לעצמם. זה לחלק, לומר שבפורים ביום השנה זה מסודת מצווה, זה יותר קל להקל, או שלא יקל. כן. עכשיו שאלה מאוד מעניינת יש. בן שחזר בתשובה, אבא שלו לא. רוצה ללכת לבית של אבא שלו להדליק נרות חנוכה. אבא שלו לא רוצה להדליק נרות חנוכה, אבל הוא לא אכפת לו שהבן שלו יבוא וידליק נרות חנוכה בבית שלו. מה הדין במקרה כזה? אז השאלה ככה, רוצה לומר, לפי הר"ן, השמן צריך להיות של בעל הבית. אז אם הוא יקנה את זה לבעל הבית, זה כבר לא מועיל, השמן של המדליק. כל הזמן שהשמן של המדליק, אז אנחנו זכות לאדם. פה ברגע שזה של בעל הבית, אז זה כבר לא זכות שלו, זה כבר שלו. לכאורה, אבל פה מקנה את השמן לבעל הבית רק בשביל צורך הדלקה. אז יש, זה מה שאני, עדיין לא ברור לי, מדוע לא אומרים את הטענה הזאת, שהוא יכול, הוא יקנה את השמן לאבא שלו, בתנאי, שזה לא יהיה של אבא שלו ממש, אלא לאבא שלו רק לצורך אחד, להדלקת הנר. ומילא אפשר להגיד שזה זכות הוא לא, ההקנאה הזאת. ואז שיעשה ככה, הבן שרוצה להדליק בשביל אבא שלו, אבל השאלה שלי על הברכות עדיין, לא ברור לי שיכול לברך לפי הספקות האלה שכאן אנחנו רואים שיש בדבר, שאלה על אחורה ידליק ויברר בבית שלו ויכוון לפתור את אבא שלו בברכות שהוא עשה בבית שלו. או שאנחנו יכולים להקל כאן, כמו שאמרנו, שכל ספק שחייבים להדליק מדין ספק, אז אפשר גם לברך בגלל שחלק מהמצווה כאן, הפרסום הניסה על ידי הברכות. עכשיו, קצת נסדר את הכללים. כללי חיוב המצווה, גדר חיוב המצווה, חייבים להדליק נר. מה זה נר? אנחנו נצטרך להסביר בהמשך. מה זה נקרא נר? יכול להיות אם זה חשמל, אם זה נקרא נר, או נרות גז, אם זה נקרא נר. אנחנו את כל הדברים האלה צריכים עוד לדבר מה נקרא נר. הנר צריך להיות ראוי שידלוק כשיעור נקבע למצווה. השיעור של מצווה זה אמנם המינימום זה חצי שעה, אבל בימינו יש לדון בזה אם זה חצי שעה, כי אנשים ברחוב הולכים הרבה יותר זמן. מתי, איפה צריך להדליק? בבית שבו האדם גר. המצווה היא הדלקה. אם קבע הנר, פטור, הוא עשה את המצווה. מעיקר הדין אינו חייב להחזיר ולהדליק, אבל בכל זאת, משום איתור מצווה, יש אומרים שכדאי לחזור ולהדליק את הנר שקבע. לא חייבים, אבל יש בזה משום איתור מצווה אם אדם חוזר ומדליק את הנר שקבע. זה העיקר המצווה. עכשיו, יש גם עוד חיוב משום מראית עין. אדם שיש לו שני בתים, או בית אחד שיש לו שני פתחים בכיוונים שונים, צריך להדליק בכל פתח משום מראית עין. בזמן הזה שרבים מדליקים בפנים, טוען רב אלישיב, אין דין הדלקה משום חשד. למה? כי יגידו שהוא חסיד, ואצל החסידים יש הרבה מאוד שנוהגים להדליק עדיין רק בפנים, בגלל שהם סבורים שלפי הקבלה עדיין לא הגיע הזמן להדליק בחוץ. אנחנו לא מקבלים את זה, אלה שלא נוהגים כמו החסידים. אנחנו סבורים שצריכים להדליק, אם אפשר להדליק בפרהסיה, חייבים להדליק בפרהסיה. אבל היות ויש כאלה שסוברים, וראיתי גם ספר, נדמה לי, ספר יהושע, אחד מהשוטים של ימינו, שהוא טוען שעדיין, כיוון שביטלו את הדין הדלקה של פרסיה, אז יש הפוך, המצווה להדליק דווקא בפנים. זה איך נראה חידוש מאוד גדול, לא נראה ככה אצל שאר הפוסקים, אבל
בכל זאת יש כאלה שעושים את זה. אני זוכר שבילדותי ראיתי את הספרדים שנגיד את הקבלה הדיק בתוך הבית בצד הדלת, מבפנים, מבפנים. עכשיו אנחנו נדבר על חיוב הדקה כדי לראות יותר מצווה. אדם שהדליקו עליו הבית נפטר מחיוב הדקה, בכל זאת. אדם שמצוי במקום שאין מדליקים נרות חנוכה, הוא נמצא בחוץ לארץ בקרב הגויים, אשתו הדליקה בבית, הוא יצא ידי חובתו. יש אומרים שצריך להדליק נרות כדי לראות נרות חנוכה בשביל לזכור את הנס, שולחן ערוך תרפ"ש ז"ג. אם הוא נמצא בבית, שידליק בבית שהוא נמצא בחוץ לארץ כדי... אומנם, ויש אומרים שיכוון שלא יצא, יכוון לא לצאת ידי חובת הדלקה בשביל אשתו, הוא יברך על הדלקה החדשה שהוא מדליק בשביל לראות נרות חנוכה. אבל אם יש שם יהודי אחר שמדליק, ושהרוכח היה מעיקר הדין, עדיף לשמוע ברכות מפה אחר, או שידליק קודם הזמן שמשער שאז אשתו מדליקה משתברו וכך כותב. זה לא חלק, הנושא הזה שעשינו את זה כמה פעמים, אני עבדתי כמה פעמים מחוץ לבית, בחנוכה גם כן. הייתי בחוץ לארץ, או הייתי בישיבת חדרה, שם בחנוכה. היה לנו, אנחנו היינו מדליקים נרות, למרות שבבית הדליקו. אז התאמנו את הדברים לפי המשנה ברורה כאן. התאמנו שהדליק לפני הזמן שהאישה מדליקה, אז עדיין עוד לא נפטרנו, והדלקנו שם. עכשיו, זה דיברנו על כללי חיוב המצווה של הדלקת הנרות. כללי חיוב הברכה, חכמים תקנו לברך על הנרות ברכת המצוות, זה אחד, להדליק נר של חנוכה. שניים, לברך על הודעת הנס, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ביום הראשון הולכים גם שחיינו. יש אומרים שהברכות נתקנו על ההדלקה, והן באות לגלות שההדלקה היא זכר לנס, לכן צריך לברך את הברכות לפני ההדלקה. דין ברכת הרואי תקנה מיוחדת. לפי דעה זו יש אומרים שבספק אם ידליק כמו שצריך להדליק מספק, כך צריך לברך כל הברכות מספק. יש אומרים שברכות שעשה ניסים ושחיינו נתקנה על הנס ולא על הדקה. לכן חייב גם הרואי לברך. אבל נפקא מינה למה שקרה, אדם שבירך בבית הכנסת, בבית הכנסת זה לא חיוב מן הדין, זה רק מנהג. עכשיו הולך הביתה, אין שם מישהו אחר שיוצא, רק הוא צריך להדליק את החיוב שלו בגלל הבית. מה לעשות? יש מי שאומר שלא לברך רק את להדליק נר של חנוכה ולא את הברכות האלה. ומתי אם יש אחרים יוצאים על ידי ברכותיו, יברך שהחיינו ושעשה ניסים. זה לא פשוט, בכלל לא פשוט, במיוחד לפי אשכנזים שאנחנו מברכים על חיוב גמור בפורים. בבוקר אנחנו מברכים שהחיינו עוד הפעם. למרות שבירכנו שחיינו בליל פורים. אבל שעיקר המצווה היא, כשאדם מדליק בית הכנסת זה רק מנהג, כשהוא הולך הביתה, שזה עיקר הדין, לכאורה צריך כן לברך. לפי מנהג אשכנזים ש... אבל, יש כאלה שאומרים שחיינו לא לברך, ושעשה ניסים כן יכול לברך. זה לברכת בית הכנסת, מה שדיברנו. אז יש כאן מקום לשלוש דעות. אם אדם הדליק בבית הכנסת וחשאי, כי זה רק מנהג, ובא הביתה, בכלל צריך לומר שחיינו על המצווה, וגם שעשה ניסים. כי זה עיקר הדין. יש מי שאומר ששחיינו לא יברך כי בירך בבית הכנסת. יש מי שאומר שלא יברך בכלל את שעשה ניסים, כי הוא כבר עשה את זה בירך בבית הכנסת, על הנרות של בית הכנסת. עכשיו נעבור לנושא נוסף. מתי מדליקים? מה זה בזמן ההדלקה? מתי מדליקים? אחד הנושאים החשובים האם בימינו נשתנה ההלכה לגמרי. למה? אני מביא את הגמרא. בזמן הגמרא כתוב כך: מתי זמן ההדלקה? שתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. אומרת הגמרא, מה זה שתכלה החמה עד שתראה רגל מן השוק? שני ביורים. די לא הדליק מדליק, אם לא הדליק מיד בשקיעת החמה, יש לו זמן עד שתכלה רגל מן השוק. אינם לשיעורה, הכוונה כמה שמן צריך לתת בנר, כדי שיהיה דולק כל הזמן שרגל בשוק. עכשיו כבר מתחילה בעיה, מה זה שתשקע חמה? לכאורה תשקע חמה בשפה שלנו, שהשמש עוברת את האופק.
לא רואים יותר את השמש, זה נקרא שקיעת החמה. זה נקרא תחילת שקיעת החמה. זה שיטה, אנשים שמדליקים בירושלים, וגם בבני ברק יש הרבה שמדליקים בזמן הזה, שככה היה מקובל אצל תלמידי הגר"א בארץ ישראל להדליק מיד אחרי שהשמש שקעה. זאת אומרת תחילת השקיעה. שולחן ערוך לומד, תשקיעה חמה, זה היינו צאת הכוכבים, שנגמר השקיעה, תשקיעה חמה לגמרי עד שצאת הכוכבים. אף על פי שבלשון שלנו תשקיעה חמה זה שהחמה נסתרת מאחורי האופק. אבל הם לומדים לא תשקיעה חמה, הכוונה שכל ה... יש שיטה נוספת, היא בכלל מעניינת, שיטת העירים. מה שמדליקים לפני השקיעה, הוא סבר שבין השמשות זה כבר לפני השקיעה. מבאר למה התחילו להדליק עוד באור יום. משום שבני אדם רואים נר לפנות ערב וטמאים על כך, וכך מתפרסם הנס. לפי דבריו צריך לומר להבין מדוע לא מדליקים ביום. אלא מה, צריכים כנראה להגיד, משום שדווקא את ערב ניכר עליה, אבל אם זה עוד בין יום, אז בכלל לא ניכר. שאגב בתיר המענה לא רואים את זה בכלל, אז אפילו לא שואלים, רק חושבים שזה שטות. אבל אם מדליקים כנראה סמוך לשקיעה, אז בני אדם שואלים מה קרה שפעידים כל כך מוקדם. טוב, זה מה שהעירים, אבל אנחנו לא עושים כמו העירים בכלל. יש שתי מנהגים. מנהג אחד, נדליק כשהשמש שקעה מעבר לאופק, יש מדליקים כשצאת הכוכבים, אבל בצאת הכוכבים יש גם כן שתי דרכים. יש דרך אחד לחכות אחרי מערים, יש דרך אחד לא, לא לחכות אחרי מערים, כי זה כבר יפסיד את הזמן. אז החסידים עושים את זה אחרי מערים בדרך כלל, מפעלים מערים והולכים הביתה ומדליקים נרות. אחרי תפילת ערבית, כיוון שזה תדיר, ערבית תדירה יותר מנרות חנוכה, צריכים קודם להתפלל ערבית, כי השמע וערבית זה תדירים. עכשיו, אשר צריך להבין מה פירוש הדבר, סוף הזמן, עד שתכלה רגל משהו. הכוונה נחלקו הפוסקים לגבי סוף הזמן שנאמר בגמרא. האם הכוונה שאם לא ידליק בזמן שיש רגל נשוק, אם הוא בכלל חייב להדליק? אם גם לגבי עיקר מצווה נאמר זמן זה, שהיינו, שלאחר שעבר הזמן אין מדליקים כלל, או שזמן זה נאמר רק לעניין מצוות פרסום הניסה. ואם עבר ולא ידליק, אז יש חיוב, שני חיובים יש. יש חיוב פרסום הניסה, ויש חיוב לעצמו, גם כן מפרסם נס לעצמו, כמו ששותים דלת כוסות, זה פרסום הניסה לעצמו. או קריאת המגילה, שאדם אין לו עשרה, צריך לפרסם את רבים, צריך לעצמו לקרוא. אם עבר הזמן ולא ידליק, גם לך, אז כן. לאט רוב הפוסקים, שבזמן שמדליקים בחוץ, נגמר הזמן של המצווה אחר שקלת רגל בין השוק. אבל בזמן שמדליקים בפנים יכול להדליק כל הלילה. לפי המשנה ברורה, זה רק אם יש עוד אדם אחד בתוך הבית. יש מי שרוצה להוסיף אפילו שניים, שלוש בני אדם. ככה בשער ציון, אבל יגוס מוישה טוען, לא. שאפילו יהיה לבדו ולא יהיה אף אחד בבית, הוא יצטרך להדליק כל הלילה וגם יכול לברר, כי יש את החיוב העצמי שלו. עוד נחלקו הפוסקים, אם גם בזמן שמדליקים בפנים, צריך להדליק בזמן שקבעו חכמים להדליק גם בחוץ או שרשאי לאחר. שולחן ערוך נפסק, שאם לא ידליק בזמן, מדליק הולך כל הלילה, משמע שגם יברך. אף שבית יוסף כתב שספיקא דדינא, טוב. לכן גם המדליק בפנים, ראוי לו להשתדל להדליק בזמן שתקנו את התחלת ההדלקה. ביום לא מדליקים, כיוון שיש רגל בטירה מהמען אליה. לכאורה, אם אדם לא הספיק להדליק כל הלילה, אז עוד כל זמן שיש חושר בחוץ, יש מקום להדליק. אומנם לא כך כתוב, פשוט כתוב עולות השחר, אבל אינני יודע למה. לכאורה, יש מקום להגיד שעד שיהיה אור, עד קרוב לנצח חמה. עכשיו, כיוון שצריך להתחיל את הדקה מיד בהתחלה, אסור להתחיל לעשות מלאכה או לכל סעודה חצי שעה לפני הדלקה, לפי זמן הדלקה. ללמוד, מותר עד שעת הדלקה,
אבל יש מי שעוצמתי רק דיני חנוכה. לא פלפול, אלא הלכות. כי הלכות חנוכה יזכיר לו, אבל אם מפלפל, אני לא מזכור. גם במשורים של בית הכנסת מותר ללמוד, כיוון שמסכים אחד לשני. מותר לטעום אפילו שהגיע זמן הדלקה, טעימה יחידת פירות או פת או גזלות, שוב יצא. משהגיע זמן הדלקה, אין ללמוד. יש מי שסובר שאם יש שיעור קבוע בכל יום, אם יתו את השיעור יגרם ביטול תורה, מותר ללמוד את השיעור הקבוע. זה הכל לדעתי, הכולה הזאת יכולה להיות בחוץ לארץ, ששם מדליקים בפנים, אבל בארץ ישראל שמדליקים בחוץ, צריך להדליק מיד בהתחלה. אין נראה להקל בארץ ישראל שמדליקים בפתחי הבתים. אולי גם הוא סובר שהיום יש ניצולים בשוק הרבה יותר זמן, אז הזמן מתארך. אכן הוא יקל בזה. אבל מה שאמרנו לפי שעיקר המצווה להתחיל מיד בהדלקת הנרות, בהתחלה, בהשפיע את החווה מיד בהתחלת הזמן של ניצולים בשוק, ואכן נראה לי שלא כדאי לעשות שיעורים בחנוכה בזמן הדלקת הנר. עכשיו נשים, בדרך כלל האישה לא מדליקה בעצמה, היא יוצאת בדלקת הבעל, והבעל לא נמצא עדיין. נשים שהן מדליקות בעצמם, אלא יוצאת בדלקת בעליהן, ובעליהן מסכים במלאכתם בהסכם, כגון שהתחילו ביתר. יש אומרים שבכל זאת אסור להם לאכול, כי הן חייבות במצווה. ויש מי שאומר, כיוון שהן בטלות לבעליהן, מותרות לאכול. כי הבעל ידליק והבעל חייב, הן אמנם גם חייבות, אבל כיוון שהן קטלות לבעליהן, אז מותר להן להקל לאכול לפני שהבעל מגיע הביתה. מביאים את הנושא של ברית מילה. בדרך כלל היום, אדם שיש למולד בנו, אם מותר לו לאכול, אסור לאכול לפני שקיים את המצווה של למולד בנו. מה הדין עכשיו שהוא מוסר את זה למועד? אז יש מי שרוצה לטעון, כיוון שהאבא מסר את זה כבר לשליח שלו, לשליח שלו יטפל בזה, ומותר לו לאכול. אם כך, גם בנר חנוכה שהבעל מדליק, יהיה רשת לאכול. ככה אומר, כתב בספר נחלת צבי, אבל יש לדחות. בנר חנוכה אישה צריכה להיות נוכחת בית הדלקה מדין הרואה, ולשמע את הברכות לפי כמה פסקים. כן, אפשר לטעון שעדיין היא... היא חלק מהמצווה עדיין, היא לא נקרא שמסר את המצווה למישהו אחר, שהיה אחריות על מישהו אחר, אלא כן, אני לא יודע מה לעשות עם הנושא הזה שאנשים שבאים מאוחר הביתה אחרי עבודה, ומדליקים נרות. יש להם היום מה לסמוך כיוון שבשוק, אנשים עושים היום עד מאוחר בלילה. עכשיו, האישה, קשה לה לחכות עד שהבעל יבוא מאוחר, רוצה לאכול. אבל סעודת קבע, בכל זאת, גם הוא אומר שלא תאכל סעודת קבע עד שיבוא. אבל אפשר להקל, כיוון שמצד עיקר הדין מותר לטעום, ולטעום זה פירות או עוגת עד קופיצה. אז התחיל בהיתר, אדם שהתחיל בסעודה מלאכה בהיתר, בכל זאת, כשהגיע זמן הדלקה צריך להפסיק בלימודו. וקושקי מכילה טוב לחתום. למה? כיוון שיש לחוש שלא יספיק להדליק בתוך הזמן, כי זמן מצומצם. אבל במקומות שנהגו להדליק בפנים, במקומות בחוץ לארץ, במקום הסכנות, יש מקום שאתה צורך לקשר להפסיק. למה? בגלל שהם, כמו שהם בבדיקת חמץ, אני אקרא לכם מה שכתוב בספר מאחד אותם. ומה שהעולם מתירים לעצמם, ששוהים עוד במלאכתם ובשרם, בעת שכבר הגיע הזמן של הדלקת נר חנוכה, הוא רק משום שכיושב אומר שמצינו בשאר מצוות, כמו בדיקת חמץ, שהם התחילו הם מפסיקים. בפרט כשיש לו זמן קבוע שסוגר את החנות. הוא מסיים, עם כל זאת תתחילה צריך הבעל להשתדל לבוא לבית, כשיגיע הזמן להדליק, במוקדם ואפשר לו, כדי שיהיו ילדים. בכל מהבית יורד נרות, ובכלל ידעו מצווה להדליק בעת שהילדים בכל מהבית שם. אני רק מוסיף על זה. וכל דבריו שייכים רק בחוסר, שעיקר מנהג להדליק בפנים ולא פתחה בתים. אה, בארץ ישראל שחזר דין הדלקת בפרסה, לכאורה מעיקר הדין חייבים להדליק מיד בהגיע השוק. כיוון שיש לחוש שם עם השם ולחתור גם אחר שצריך לרגל מן השוק. ואף על פי שבימינו,
הזמן הוא די ארוך, והשוק מסתובבים עד מאוחר. בכל זאת יש לחשוש שימשל. מה שתמיד אנחנו חושבים שימשל, ואי אפשר לדעת עד מתי זה משל. עכשיו בואו נחזור עוד פעם למה שהתחלנו. שיש דעה שסוברת בשקיעה, מיד אחרי שהשמש מתכסה במים. איך לפה, מה שהזכרנו, אז רק הפוסקים להדליק את תחילת השקיעה היינו שהשמש מתכסה מהעין. אין דעת הגר"א. בירושלים זה או 4:39, הימים הכי מוקדם, היום הכי מאוחר זה 4:47, זה 8 דקות הפרש. תלוי אם שנה מעוברת הייתה קודם או לא. ונהגו הפרושים בירושלים להדליק בשעה הזאת, ויש חוששים שזמן השקיעה 20 דקות מאוחר יותר מדליקים מזמן זכח, ולכן נהג החזון איש. ספר מדהים בנים סובר שיותר טוב להדליק ב-5. עכשיו, בינינו, השקיעה היא ב-24 עד 5. אם לא, שנה בכל דבר כהגרה. בספר גאות משה כתב שהזמן הראוי להדלקה 10 דקות אחר השקיעה. המדליק בית השקיעה ראוי שישים שמן שידלק לפחות חצי שעה גם לאחר צאת הכוכבים כדי לצאת את הדעה שסוברת שהדלקה עצמה בחוש לשיטות שזמן הדלקה הוא בצאת הכוכבים. דעת בית יוסף שהזמן הוא בצאת הכוכבים. נהגו הספרדים בירושלים להתפלל ערבית בית השקיעת החמה ולהדליק נרות 15 דקות אחר השקיעה. זאת אומרת, מיד אחרי ערבית זה בערך 15 דקות יצא להם אחר השקיעה. אחרים נהגו להדליק מיד בצאת הכוכבים ולהתפלל ערבית אחר הדקה. כדעת המשנה ברורה כדי שלא לאחר את הזמן. למה? אף על פי שתדיר קודם, אבל אם הוא יתפלל קודם, אולי להפסיד את הזמן. כיוון שעלול להפסיד את הזמן, מותר לו להקדים את הדקת נרות, אף על פי שזה לא תדיר כמו קריאת שמע, אבל כדי לא להפסיד את הזמן. וחסידים בארץ ישראל נהגו להתפלל ערבית תחילה, מיד מגיע הזמן של ערבית, אחר מכן להדליק נרות חנוכה. עכשיו יש פה כמה דברים בעייתיים. מה זה נקרא השמש מתכסה? יש ערים, או יש בתים. בתים זה ודאי לכאורה לא נקרא שקיעת החמה. אבל אם יש ערים שמכסים, ואז השקיעה נהיית יותר מוקדם. למשל בים המלח, הערים שם, אם מי שנמצא במקומות מסוימים בים המלח, בשתיים כבר יש כמו שקיעה, הערים מסתירים את השמש כבר לא רואים את השמש. מה לעשות? אז אני רוצה להזכיר כאן את ה... זה נושא חשוב של הרבנים צריכים לשקול נכון בכל מקום במקום מה נקרא שקיעת החמה. בספר איגרות משה צריך לומר שזה לא פשוט. מתי להדליק? מתי זה נקרא שקיעת החמה? אני רק אצטט כאן את הספר מועדים וזמנים מה שהוא כתב על זה. אם נמצא על הר טבעי ולא על גבי בניין גבוה, כל זמן שהשמש נראית לו, זה לא נקרא עדיין לזמן השקיעה. בגלל שהוא נמצא על הר גבוה, אז הוא רואה את השמש, זה נקרא שעוד לא שקע השמש. למרות שלא בהר, זמן השקיעה הגיע מזמן, אם זה לא היה בהר, כבר כמה דקות. עכשיו, אם נמצא בעמק שבשעה מוקדמת מתכסה השמש, זה עדיין לא שקיעה, עד שבזמן שבהר בינוני עמד במזרח העמק לא הייתה נראית השמש. ג' בעיר שאינה בהר בינוני נמצאת במקום שווה לים. אם מצד מזרחה יש ערים בינוניים שהשמש עדיין נראית שם, הוא כבר לא רואה את השמש, אבל מול יש מאחוריו הרים. טוב, אם צד מערב מכוסה רק בערים בינוניים, מתחשבים בהם מן התורה שזה כבר נקרא השקיעה. זו הגדרה של מועדים וזמנים. אני לא למדתי את העניין הזה, לא יכול לחוות את דעתי בעניין הזה, אני רק יכול כאן לצטט את 4 התקנים שהוא נתן. אני אחזור על הכללים האלה. אדם שנמצא בהר, למשל במגדלים, יש היום מגדל של מגדלי עזריאלית. ברור שיש הבדל בין מי שנמצא למטה ומי שנמצא במגדל למעלה. דקה, שתיים לפחות, אני חושב, יש שם הבדל. אצלו, במגדל עזריאלי, לכאורה צריך ללכת לפי הרצפה. ברצפה זה כבר נקרא שקיעת החמה, אז למעלה זה כבר... זה מגדל מלאכותי, זה לא טבעי.
אבל אם הוא נמצא על RTV ורואה את השמש, למרות שבתחתית הארץ זה כבר מזמן השקיעה, לא, זה נקרא שהוא עדיין אין להשקיעה. שניים. אדם שנמצא בעמק, אצלה השקיעה מוקדמת, אומר, כל זמן שבהר בינוני, אני לא יודע מה זה נקרא בינוני, זה קצת בעיה, מה זה הר בינוני, הר רגיל, יש כל כך הרבה הבדלים בין הר שגבוה 100 מטר, יש בהרים שגבוהים 800 מטר, לא יודע מה זה נקרא הר בינוני, אולי זה משהו כאן כתב, הר בינוני, לא זכיתי לתת הגדרה לזה מה הוא מתכוון בהר בינוני. כל פנים, הוא מתכוון, איך שאני מבין, מה זה הר בינוני, הכוונה זה לא מיוחד בגובהו, שלא מפורסם בגובהו, אלא הוא נקרא הר רגיל. וזה יכול להיות בין 50 מטר לבין 300 מטר אולי גם כן, כל זמן שזה לא בולט מעבר לשטח מדי. ג' אומר ככה, אדם שנמצא בעמק, כוונה מקום שווה לים, אם רואים את השמש זורחת על ההרים שמזרחית למקום שהוא נמצא בו, אז או לא רואה את השמש כבר מזמן, אבל על ההרים שם עוד ניכרים קרני האור של השמש, זה לא נקרא עדיין שקיעה. עכשיו, אם בצד מערב, הצד מערב מכוסה בהרים בינוניים, לא הרים גבוהים, אלא הרים בינוניים, והשמש כבר מאחורי ההרים האלה ולא רואים אותה, אז לדעתו זה כבר, יש לה, נחשיב את זה כשקיעה מדאורייתא, וגם לגבי נרות חנוכה אפשר יהיה להגיד לפי זה. עכשיו, מה זה צאת הכוכבים? צאת הכוכבים יש לנו, לפי הגאונים, 13.5 דקות אחרי השקיעה. וככה יש ספרדים שנהגו פעם, הם מתפללים ערבית בליל שבת ב-15 דקות אחרי השקיעה. יש כאלה שנהגו בדרבנן 17 דקות אחרי השקיעה. מתפלל ערבית, אחרים מתפללים 18 או 20 דקות. חזון איש נהג מתפלל ערבית 45 דקות אחרי השקיעה, אבל זה בגלל ששם בני ברק, אחרי 45 דקות, הצד המערבי כולו הופך להיות כהה בלי שום קרני אור של היום. שאלה לנרות חנוכה מתי זאת. הספרדים בארץ נהגים להדליק 15 דקות אחרי השקיעה, קרוב לזמן הגאונים. 13.5 דקות זה הגאונים, הם מדליקים טיפה יותר מאוחר. עכשיו מה שאמרנו כאן, צאת הכוכבים, היום בימינו, האם זה מחייב אותנו מיד להדליק צאת הכוכבים? מדוע? האם אפשר לסמוך על מה שקורה בימינו, שיתארך זמן של הדלקה? למה? משום שבני אדם מצויים בשוק עד שעות מאוחרות, הרבה יותר מאשר בעבר. בכל זאת, בארץ ישראל שמדליקים בחוץ, יש חוש לפוסקים הסוברים שצריך להדליק מיד בתחילת הזמן. לכן יש להשתדל להגדיל ככל האפשר, במיוחד שמדליקו מאוחר יותר מאשר ל-43.5 דקות אחר השקיעת החמה, כדי שיהיה תוך חצי שעה לצאת הכוכבים. צריך להסתכל, אני לא זוכר מה שכתוב משני הלכות, חלק ד' סימן ט' הוא גם מתייחס לזה. ואלה הנהגים כרביותם בכל עניין, בכל זאת, צריך לדעת, אם כאן את המדליקים קודם, או אז ככה, מי שנוהג בכל דבר ממש כמו רבנו תם, אז אחורה גם בחנוכה צריך להדליק לפי רבנו תם. אבל אלה שמחמירים רק רבנו תם, עד כמה שידוע לי, בבריסק שמחמירים כרבנו תם, בחנוכה מדליקים בזמן של אחרי שאחרים מדליקים. עכשיו ככה. הנוהגים להחשיב את זמן תחילת הלילה כזמן רבנו תם 32 דקות השקיעה, אז אם עושה זה כמו שאמרנו, רק משום חשש וחומרה וחנוכה מדליק בזמן זה, תקבלו מקומות מקומות. אך אם נהג כך מכר הדין, אז בחנוכה מדליק מוטט, אבל זה לא יכול להיות בערב שבת, כי בערב שבת להדליק כל כך מאוחר זה כבר נכנס בשבת לפי דעת רוב הפוסקים או חלק גדול מהפוסקים. אז מה הם עושים ביום שישי? הם מדליקים כמו כולם. נהגו בכל מקום להגדיל לפני השקיעה, גם הנהגים קרבים אותם.
ספר מה יכלנו קיימים בזה יותר. הקדמת זמן ההדלקה, אנחנו אמרנו שמי שתשכח המים מתחיל הזמן, אבל אדם שצריך לא להיות בבית, יש שמחה או משהו אחר לסדר, הוא עוזב את הבית לפני זמן ההדלקה. מה אני? או שעושה שליח שידליק, או שעת הצורך, כשצריך לדרך, לצאת לדרך וכדומה, רשאי להדליק נרות מפלג המנחה, ויכול לסמוך על השיטה שמפלג המנחה, שזה, מה זה פלג המנחה? שעה ורבע זמנית לפני שקיעת החמה. בחנוכה, בארץ ישראל, זה בערך יוצא בין 3:35 ל-3:40 אחר הצהריים. וראוי שיתפלל מנחה לפני זמן זה, כדי, למה? כיוון שבמקדש הדלקת הנר הייתה אחרי קבלת המין, גם שלא יהיה מסף סותרים. שאם הוא מחשיב את זה כלילה, איך אחר כך מתפלל מנחה? ובלבד שייתן במנורה שמן בכמות שידלק עד חצי שעה לאחר תחילת הזמן. אם נתן פחות מכמות זו, צריך לחבות את הנר, לחזור ולהדליק בברכה, מה שהיה. הדליק בטעות לפני פלג המנחה, חייב לחבות את הנרות ולחזור ולהדליקם מזמן שאחרי פלג המנחה, ואז לברך מחדש, הברכה הקודמת לא הייתה ברכה כלום, זו ברכה לבטלה. זמן ההדלקה בערב שבת. בערב שבת מדליקים נרות חנוכה לפני נרות שבת, בסמוך, ולא יעשו הפסק ביניהם. אם יש הרבה נרות להדליק, כגון שחל ערב שבת בימים האחרונים של החנוכה, או שיש הרבה בני בית שמדליקים מיד לאחר שהדליק הבעל נר ראשון, האישה תדליק נרות שבת. אישה ששכחה להדליק נרות חנוכה והדליק בנרות שבת תחילה, תבקש מאחר שידליק בברכה. אם אין לה מי שידליק, יכולה לסמוך על כך שזה נקרא קבלת שבת בטעות. כיוון שידע שצריכה להדליק נר, הרי כאילו התנתה שלא מקבלת שבת. לא יניח נרות שבת על השולחן לפני שהדליק נרות חנוכה, משום קודם של נרות השבת. שאם הוא שם נרות שבת על השולחן, זה לא כבוד, זה כמו שמכסים את הלחם, זמן הקידוש. ראוי שבערב שבת יתפלל תחילה מנחה ואחר מכן ידליק נרות חנוכה. אבל משום כך לא יתפלל ביחידות, ואם אין יכולים לסדר מניין, או שחוששים שיהיו אנשים שיצטרכו להתפלל ביחידות, אז יתפללו כרגיל. ההדלקה צריכה להיות סמוכה לשבת, ולא יקדים להדליק לפלג המנחה, אלא מכמה צורך. ירושלים, תמיד מדליקים נרות 40 דקות לפני השקיעה, זה זמן מאוד מוקדם. זה המקום היחידי בעולם, גם פתח תקווה שנגיד כירושלים, אבל דרך כלל יש לא חצי שעה או 20 דקות לפני השקיעה, זה הזמן שמקבלים שבת ברחבי הארץ. אבל בירושלים, כרגיל, מדליקים נרות 40 דקות. בערב חנוכה, ערב שבת של חנוכה, אז מנהגים לאחר כ-20 דקות, א', בגלל שאין מספיק שמן, כדי שיהיה בטוח שזה ידלק גם בלילה ושלא יהיה מעט מדי השמן, אז נהגו לאחר בעוד 20 דקות. והרב שטרנברג רוצה לטעון שצריך לא להקל. אחד יכול לשים הרבה שמן ולומר, מה אכפת לי? אני שמתי מספיק שמן שזה ידלק חצי שעה לאחר צאת הכוכבים. אבל הרב שטרנברג כותב, לא, שזה יהיה חצי שעה לפני שקיעת החמה. דווקא. לאחר לפחות 10 דקות, גם בירושלים. שיש לו מספיק שמן, בירושלים יש לו מספיק, גם שיש לו מספיק שמן, יהיה אחר עוד 10 דקות. ויזהר לתת שמן בכמות מספקת שידלקו הנרות עד חצי שעה 11 דקות חולים. עכשיו ככה, כשמדליקים, נהגו לומר את הנרות הללו, אבל את המאור צור ואת כל הפזמונים שאומרים לך, אז אומרים כבר, בסעודת שבת יחד עם הדמירות. עכשיו, זמן הדלקה במוצאי שבת, זה כבר נושא מאוד חשוב. הרב שמואל סלנט, אבל זה היה לפני החשמל, היה מאוד מקפיד להדליק תוך חצי שעה מצאת הכוכבים. אנחנו נוהגים היום לעשות מוצאי שבת מעבר ל-30 דקות מצאת הכוכבים. ממילא זה לא מתאים עם הרב שמואל סלנט, מה שהוא היה עושה.
עכשיו ככה, אני צריך להסביר את זה קצת יותר בהרחבה. מה הבעיה כאן? מצד אחד צריך להיות התחלת הזמן, מצד שני צריך לשמור על השבת. יש נוהגים להקדים מוצאי שבת תפילת ערבית כדי להדליק תוך חצי שעה לשקיעה, כך נהג רבי שמואל מסלנט. יש נוהגים להדליק מוצאי שבת כמו מוצאי שבת שרגילים בכל שבוע. היינו בארץ ישראל שנהגים כ-35 עד 45 דקות אחר השקיעה. אלו הנוהגים. בכל מוצאי שבת קרבים אותם, מוצאי שבת חנוכה, יש שנהגו להדליק ישר הציבור. כי זה רק חומרה, אז פה בחנוכה מדליקים עם הזמן. יש שהם משנים מנהגם, מדליקים אחר סוף הכחר ומפיזים ועד ארבעים אותם. עכשיו, בית הכנסת, את ההדלקה של בית הכנסת, מתי מדליקים מוצאי שבת? בית הכנסת, בתי כנסיות שעושים הבדלה, אז צריך להדליק את נרות חנוכה לפני ההבדלה. בבית יש שתי מנהגים. יש כאלה שעושים אחרי ההבדלה, יש שעושים לפני ההבדלה. בכל אחד ואחד כתוב, אין הכרעה בהלכה, משנה ברורה אומר, דוד קמא רבי, דוד קמא רבי. כל אחד עושה מה שהוא עושה. ואלה שמדליקים אחרי ההבדלה, אם יש להם נר, לא הנר מיוחד להבדלה, אלא לוקחים נר רגיל, אז ראוי להשתמש באותו נר לנרות חנוכה, אם קשה לזה, משום שנקדם, בגלל שדבר שנעשה במצווה אחת, ראוי בו להמשיך ולעשות בו עוד מצוות אחרות. זה הכל מי שמדליק בנרות, אבל מי שמדליק בשמן, זה לא מתאים לו. מוצאי שבת בבית הכנסת אמרו וייתן לך אחר הדלקת נרות חנוכה שבבית. זמן עכשיו דיברנו על הדלקה במוצאי שבת בבית ובבית הכנסת. עכשיו ביום רגיל, בזמן הדלקה בבית הכנסת, כיוון שנוהגים להדליק נרות בבית הכנסת בשביל פרסום הניסה, כללים הם כאלה. נהגו להדליק במנחה למעריב, אפילו אם עדיין לא שכח אמר. משום שיש פרסום הניסה, הציבור נמצא בבית הכנסת. עכשיו מה לעשות עם בתי כנסת ששם מתפללים תמיד מנחה גדולה? האם יכולים לשנות? בחנוכה להתפלל. זה קצת בעיה, כי בישיבות, אז מה היה בישיבת פנוש? האם מתפללים מנחה גדולה? כל יום. מה עושים בחנוכה? אז בחנוכה גם כן לא שינו את המנהג, התפללנו מנחה בסיום הסדר בוקר, והגיע אז שקיעה, היינו דופקים בית המדרש והיינו מדליקים נרות. לא שינו, בישיבות שנהגו להתפלל מנחה ולא משנה מי שנהגה כדי להביא את התורה, ידליקו בזמן הדלקה. ואם אין אנשים יוצאים בישיבה בזמן הדלקה, מדליקים נרות לפני מהערב. יש מפקפקים על מנהג זה. למה? למה מפקפקים? בגלל ש... כבר מהערב זה שבע, אבל זה כבר אחרי זמן שרוב הציבור כבר הדליקו רוב השומת הברכות, אז מה שאני מפרסם, תנס. הרי הם אומרים לא, זה לא טענה, כמו שכל אחד ירח לעצמו ברכת התורה, בכל זאת כש... עולים לתורה בציבור, יש דין מיוחד של ברכות, גם פה יש דין מיוחד של ברכות בציבור, אז אף על פי שכבר כולם שמעו ברכות ואפילו הדליקו בעצמם, וככה נוהגים בישיבות. אני זוכר בישיבת מיר שלמדתי, במעריב היו מדליקים את הנרות ומברכים, כי בזמן שהדלקת נרות היינו מברכים כולנו כבר בבית, להדליק בשביל המשפחה, וחזרנו למעריב, אז הדליקו אז. בבית הכנסת, בערב שבת, זה קצת אחד הנושאים שצריך לשים לב. אם אין אנשים יוצאים לישיבה, השאלה ביום שישי מה לעשות. הרי כשבאים למנחה זה די מאוחר, מדליקים נרות, צריך לכאורה לחכות שיהיו 10 עבדים, אז אני מחכה שיהיו 10 עבדים, זה מאחר את כל המנחה.
אז אני... זה צריך להיות ככה. יש להגיד דברים ביום שבת, אפילו שאין עד עשרה בשבת נקים, כי הרי יבוא עשרה ביבוי דבר. אם תשום הנס. ואז יצא שאפילו עם השמה של לבדו בית הכנסת, עדיין לא יהיו אנשים גם כן, אבל יותר טוב שיש כבר אנשים. אם נגע שכנדים, נגע ספרדים, יש לחפש אנשים שיהיו בית הכנסת, צריך לסדר את זה של אנשים יהיו קודם. עוד מנהג יש, אני כבר לא יודע מה המקור שלו, אבל כך עושים. מדליקים נרות בית הכנסת גם בשחרית, אבל זה לא... אין מדליקים על הברכה הזאת. יש מי שמדליק את ה... רק אם יש שריות של פתילה ושמן של הדלקת הלילה. אבל להדליק נרות באופן מיוחד, לקחת חדשים, לא לוקחים חדשים, אבל זה לא ככה מנהג היום. מנהג היום זה לקחת נרות ולהדליק אותם עם קים בלי ברכה. סוף זמן הדלקה. צריך להדליק מיד בתחילת הזמן, דעבד אפשר להדליק עוד זמן שלא קלת הרגל משהו. אנחנו אולי נעריך את זה קצת יותר מחר, בלי להדר את הנושא הזה של, של זמננו. למה? כי זמננו יתארך הזמן. זמן שלנו יתארך יותר בגלל אנשים שהולכים בשוק. אז מה העניין הזה? וצריך גם לדעת מה נקרא יתארך השוק זה. נשאיר את זה למחר ונדבר את הנושא הזה.